הטלוויזיה עשתה דרך ארוכה מאוד מאז ימי הטלנובלות של שנות ה-90. העולם מוצף עכשיו בתוכן מצוין מכל העולם שמגיע אלינו לסלון או לניידים. בכל זאת, אם להידרש למילותיו של המשורר, אי אפשר כל יום רק אנטריקוט. לפעמים צריך גם פרוסה עם שוקולד. וככה וקרוב חוזרת למסך הטלנובלה העברית. מבטים מצועפים למצלמה, מוזיקה שמסמנת לנו מה להרגיש. הרבה רגשות מוגזמים. לירון שמם הייתה שם בצילומים של בעלת החלומות. טלנובלה חדשה, עמוסה בכוכבים הורמונליים, שתעלה בחודש הבא בהוט אחרי שנים, ושמעה שם על רגע של סתירה מצלצלת במיוחד. מתחת לשם טלנובלה או דרמה יומית, מסתתר תמיד חוק המספרים הגדולים. 1,200 סצנות ב-30 לוקיישנים משתנים, 55 פרקים בעונה, 19 שחקנים עם פרצי רגש דרמטיים, שברגע שהמצלמות עוצרות, הכל מתהפך. יחד עם הז'אנר חוזר לחיים גם פרצוף הטלנובלה. 3, 2 ו... אני לא אבא שלך. תעשי לי רע, תעשי רע. באמת. אני רועדת. בסדרה החדשה, בעלת החלומות, בין שלל כוכבי הרגע, יעל בר זוהר, אחת שמכירה את התחום היטב, שיחקה בסדרה שהפכה למותג טלנובלה בעם. פיר. מה את רוצה? אתה יודע משהו ואתה לא מספר? אולי אתם זוכרים אותה מעצימה רגשות בסדרת החדשות חשופים. תיכנסי הביתה. קצת החופשה בבית, לא? אז הנה. Welcome, איזה כיף. וכמובן, בתחילת הדרך, באם כל הטלנובלות העבריות, רמת אביב ג' לצד יהודה לוי, הנער, היא הייתה רק בת 15, כן? אני חושב שאני מתחיל להתאהב בך. אני לא אוהבת את המשפט הזה. הסדרה ההיא שעיצבה במידה רבה את הדמות הברזוהרית מאז ולתמיד, חזרה כעת לשידור יומי בערוץ 24, כאילו לא חלפו כל השנים האלה. זו נוסטלגיה כזו, לי זה מרגיש כמו ממש ממש גלגול קודם. שמי, אנשים עדיין יכולים לדבר איתי על זה, זאת אומרת, עדיין אני יכולה להתקל באנשים ש... שזאת חי בתוכם. זה היה כזה דבר, רמת אביב ג'. עכשיו את רואה פה את הקטנות האלה. זאת אחלה, המקום שבו את היית ילדה בטלנובלה. לא, לא, אני הייתי יותר ילדה מהן. אני ממש הייתי עם חיתול. אני הולכת לעשות גרפס. ביי. בר זוהר בינתיים, אימא לשלושה, בבעלת החלומות שתעלה ביולי בהוט, היא חובשת שוויס, פחות בתפקיד הפנטזיה הבלונדית שעוצבה לה בצעירותה. את אימא שלך ואח שלך, אתם שורש הסכסוך הזה. נומית כיזהרי. שקרנית פתולוגית ומטורפת שכל החיים רצתה רק כסף. אני לא מתייחס לזה, זה טלנובלה מבחינת, זו סדרה טובה, עם שחקנים טובים. זה לחזור הביתה, ואת יודעת, הקלסרים, ולסמן את הסצנות, ועם המרקר, ולזכור בעל פה. 2,000 סצנות ביום, תמיד צריך... אין, ככה זה. טלנובלה זה סוג של פאסט פוד טלוויזיוני שצריך להצטלם מהר ובזול יחסית. יש בחורה לנצח יפה וצעירה... לא צריך את זה, זה בסדר. שנשלחת להתחזות פה לפותרת חלומות כדי להונות מיליונר, ומגלה תמיד שהעלילה מסתבכת לה... בסדר? בתפקיד הראשי עודי הרש. אנחנו עוקבים אחריה כבר שנים ממרחקים, ילדה חיפאית שהוריה עברו איתה לארצות הברית כשהייתה בת 9, במטרה ברורה לכבוש איתה את הוליווד. היא דגמנה בקמפיינים גדולים, שיחקה בסדרות כמו חוק וסדר, בסרטים לצד ג'ניפר אניסטון ומריל סטריפ, ג'ף ברידג'ס וקייטי הולמס. There's something more, something that has been stolen. It was wonderful working with Odea. She's so striking. That she doesn't look American. Yeah, I'm knocked out by Odea. I can remember casting our film, saw Odea, and wow, she just knocked me out with her physical beauty. She's just so gorgeous. בשנים האחרונות השתלבה בהפקות גדולות של נטפליקס. מכאן לשם הילדה גדלה, בת 24 כבר. את היחידה פה שצריך להגיד לה גוד איבנינג. כן. כמו בהוליווד, אותה עבירה? בדיוק אותו דבר, כן. לעבוד בסדרה בארץ זה כמו להתאמן כאילו אולימפיקס כזה. אתה כל יום עושה כל כך הרבה סצנות ואתה פשוט חייב להיות מוכן. אין זמן, אי אפשר לפספס, אין פספוסים.
לפני הקיפאון שהקורונה הביאה להוליווד, היא הייתה אמורה לצלם סרט גדול חדש, אבל המגפה העולמית פינתה חור גדול בלוז של כולם וגם שלה, שאפשר לה לגשש מה המצב במולדת הישנה, למרות תנאי השירות הלא משופרים. גם יש לך טריילר משלך? כן, יש טריילר, יש הרבה יותר, הרבה פחות סצנות ביום, יש הרבה יותר זמן, אנשים עובדים הרבה יותר איתי, אנשים הרבה יותר כזה בדיסטנס. פה זה על היום הראשון, חיים שלי, זה כאילו, זה שונה, אבל זה כיף. אולי כדי לרקח את הנחיתה, סדרו לרומן עם כוכב הילדים שבגר דניאל ליטמן. חם לך, ברגליים. תכון לא חם. לא חם, לי חם דרך הקפקפים. ברוך הבא לקינג אבי. יש לך גם סצנות אינטימיות פה? את יודעת, אין לי נובלה. בכל זאת, אם לא היה, היינו צריכים לבדוק מה לא בסדר. אפילו יש כאלה שיש להם יותר מספור אהבה אחד, בן ובן, בן עם בת, בן, בת, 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 בן. יש הרבה והרבה. בכלל, טלנובלה שווה תמיד הרבה הורמונים, תמיד עם היפים והנכונים של הרגע, שמחזיקים טוב תמונות בביקיני או בלי חולצה, ועוד חידוש ב-2021 לעומת ה-90s, גם עם מספר העוקבים הנכון ברשתות החברתיות, על תקן של כלי עבודה ושיווק. כך צופית גרנט מצאה את עצמה, עושה לעצמה חברים חדשים ממחוזות לא מוכרים. עומר נודלמן ובר בריימר וכל מיני כאלה שהם כאילו עולמות אחרים מהעולמות שאת שוחה בהם. נכון, והאמת היא, באמת, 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 שאני לא הכרתי, אני לא מכירה אף אחד. אני לא רוצה להתחתן איתך, כי את לא חושבת רק על עצמך, את לא רואה אף בן אדם אחר חוץ מעצמך. היא ועומר נודלמן, בוגרת ריאליטי וחורכת רשתות, משחקות בסדרה אמא ובת. את תעשי מה שאני אומרת לך, את הבנת? שרק שולי רנד לא ייראה וייבהל מהילדה. היא אמרה לי, עומר, תעשי מה שאת רוצה. מה שאת רוצה. אמרתי, אוקיי. נתתי לה סתירה. זה לא היה מתוכנן, זה לא היה כתוב. נתתי לה סתירה שלא הייתה. נתתי סתירה לצופית גרנד. בסוף הטייק אמרתי, סתרתי לצופית גרנד! סתרתי לצופית גרנד! זה שיאים כאלה שאת מגיעה בחיים, שאת אומרת, וואו. כבר 10 חודשים שנודלמן בזוגיות שכוללת שלל נסיעות פוטוגניות מעבר לים, בעוד היא מצלמת פרקים בשצף קצב, הוא בכלל במיאמי, ויאלץ לראות את התחליף שהיא מצאה על המסך. רואה תמונות של בר בריימר? בוודאי. אתה יודע שזכה בתור הגבר הסקסי בישראל? לא. בדוגמן בר ברימר מגיע לפה עם התואר הנכון ברזומה, רק שעומר נודלמן היא לא היחידה שזוכה בכל הטוב הזה. ב-90s זה עוד לא היה חלק מהמפרט. מי מנשק יותר טוב? עומר נודלמן או רועי חביב? זה לא סיטואציה שאני יכול לבחון יכולות של אף אחד, כי זה נורא טכני ואני נמצא עם עוד אנשים בחדר. וגם ככה סיטואציות מלחיצות, אז לא מתעסקים בדברים האלה. אני לא אשקר לך, כשראיתי שאני צריך להתנשק עם גבר, אז כאילו פתאום, בואו, רגע, מה קורה? היינו צריכים שנינו לשבת רגע ו... אוקיי, בוא נדבר על זה רגע, מה עושים, אחי? איך עושים את זה? יאללה, אחי, בוא נעשה את זה ונתנשק רגע ונגמור עם זה. רק לפני שגומרים, צריך להתחיל מהחודש הבא בעלת החלומות על המסך. צפיתם בכתבה? ייכנסו למאקו, ענו על השאלה ותוכלו לזכות בפרס. מתנת, לפני שדואגים לשופינג בחול, דואגים לבריאות וסוגרים ביטוח נסיעות לחול בהראל. חברת ביטוחי הבריאות הגדולה בישראל. ואם נגיד אתם מתגעגעים לעידית לינוביץ', הפרקים הישנים של רמת אביב ג' כל ערב בשידורים חוזרים בערוץ 24 החדש.